אני אשב ברשותכם, כן? זה בסדר? לפני שנתחיל להתפלסף, זה בהקשר הזה, ועל מנת לענות, או זאת אומרת, מה התשובה על הסוגיה הזאת, או כל מה שאני צריך להגיד לכם במהלך ההרצאות, שאני פה האדון ברמה האפיסטמולוגית, או ברמה הקולוניאלית והקופרניקאית. זאת אומרת שככה אני יוצר אימג' של מרצה מעולה, ואז אני אקבל פרס בסוף הסמסטר. לא רק מחיאות כפיים. בסוף הסמסטר. זאת אומרת שאני מרצה מעולה ברוח של הגל, ועל מנת להגיש הסתכלות אחרת, מדעית אפיסטמית על המציאות. במובן הזה שכל עוד אנחנו מאמצים מהקנקן התרבותי מדעי האוניברסלי, אנחנו נמשיך להיות במלחמה. סליחה? אני לא טועה, נכון? אני לא אשם, כי מישהו התחיל עליי לדיקן שפעם שעברה שטעיתי, זאת אומרת, זה נהג יפה. אני לא אגיד שום מילה לועזית, אבל זה לא כל כך פשוט. בהקשר הזה, פסיכואנליזה, מרקסיזם, פוסט-מודרניזם, פוסט-קולוניאליזם, דיאלקטיקה, אופטימית, מרקסיזם, אפיסטמית, פרובלמטיקה, קפיטליזם אמפירית, היום, טכנולוגיה של ההיסטוריה, קפיטליזם, רציונליות, אופטימית, אידיאליזם, פוסט-קולוניאלי, קולוניאלי, אנתרופולוגי, ארכיטקטוני, הומניטרי, פוסט-קולוניאליזם, אפיסטמית, פרוליטריה, פוסט-קולוניאליזם, אפיסטמית, קולוניאליזם, אפיסטמית, פוסט-קולוניאלי, אפיסטמית. המילה פוסט חשובה לא פחות. אפיסטמי בפוסטים אחרים, סליחה? גם אפיסטמי איננה נקרא. במובן הזה שכל עוד אנחנו מאמצים תפיסות עולם בינאריות של היררכיות מובהקות, זאת אומרת שהמתיישב הוא אקסיביזיוניסט. מעניין, ציטוט מעניין. אולי כתוצאה מהציטוט הזה אני צריך לרדת מהבמה. בהקשר הזה, התיאוריה פוסט-קולוניאלי, קולוניאלי. זה בהקשר הזה, ועל מנת לענות, או זאת אומרת, מה התשובה על הסוגיה הזאת, או בכל רם, שאני פה האדון, ברמה האפיסטמולוגית. זאת אומרת שהיבט הטמפורלי של הפוסט, סליחה? זאת אומרת מישהו התחיל עליי לדיקן. זאת אומרת, בהקשר הזה, החיים מתגלגלים, כמובן לעומת מה שיקבל כאוס בסוף הסמסטר. זה לא כל כך פשוט. זאת אומרת, החיים מתגלגלים. בהקשר הזה, זה הומוגני. זאת אומרת שהתיאוריה הפוסט-קולוניאלית הומוגני. ועל מנת בבר, בהקשר הזה, אצל אב הבית אחרי השיעור. בעיקרו חברתי. אינטלקטואלי או קצת אינטלקטואלי חברתי. קולוניאלי. אפיסטמי. בסוף הסמסטר. יקבל פרס. אולי נסיים בנימה אופטימית זו? להתראות בשנה הבאה. תודה.